שלום, תראו מה תלמה הוציאו, קריות בשקית קטנטנה, תראו איזה חמוד זה. אז קניתי קריות נוגת, דגנים במילוי קרם נוגת, וקריות וניל, דגנים במילוי קרם בטעם וניל. אז מי שרוצה לקרוא כאן, וכאן. טוב, אז אני אפתח את זה. פתחתי את הווניל, יש לו ריח ממש ממש טוב. עכשיו אני אפתח את הנוגת. וזה הנוגת הרגיל שכולם מכירים אותו. טוב, אז אני אטעם את הווניל קודם. טוב, טעמתי את הווניל, הוא טעים. עכשיו אני אטעם את הנוגת הרגיל שכולם אוהבים אותו. נוגת ממש ממש טעים. אני הכי אוהבת את הנוגת. אז אני הכי אוהבת את הווניל, והאחרון זה השוקולד לבן שיצא במהדורה מוגבלת עכשיו. אני אשים לכם קישור למי שרוצה לראות. לשוקולד לבן יש ריח ממש חזק לעומת הווניל, שהריח שלו יותר עדין, גם הטעם. ואני הכי אהבתי את הרגיל. טוב, אז זה הכל, מקווה שנהנתם. תרשמו לערוץ, תעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!